שועה מגביע, והכדור נכנס! עומר אצילי מעלה את בית"ר לעיתון! שועה, איזה עקב אדיר למוזי, שדוהר קדימה על הקו, ג'ורג' במרכז, גם אצילי מצטרף, מוזי לאצילי, כן! שועה שומר טוב על הכדור ומעביר אותו נפלא לאצילי שמקפיץ למרון, ג'ורג'! קונצרט בית"רי בבלומפילד! ועוד חטיפת כדור, ושועה צריך לעשות את הרביעי, ושועה עושה את הרביעי! התפוצצות בית"רית! עכשיו מוזי עם הרוחב, וההזדמנות של יונה, חמסה עלק, עדי יונה, 5, בית"ר, ריינה, 0.